רבי מסרן מסלנט אומר, אשתו הלכה לשלוח פייס, כרטיס הגרלה. אז אמר לה, אמר לו, בעזרת השם נזכה ונוכל לעשות יותר וזה. אמר לה, אמר, תברך שנזכה. אמר, הלוואי שלא נזכה. אמר, מה, אתה מקלל אותי? אמר, חס ושלום, אני מברך. אמר, למה? אמר, תראי, משמיים לא מחלקים מתנות. משמיים מחלקים כלי עבודה. מה זה כלי עבודה? נותנים לך כסף, שמה? שתעשה איתו מצוות. ואם נותנים לך כסף ולא עשית מצוות, תעניש אותך על זה. אומר, תדעי לך, אם יהיה לנו כסף, ויהיה אחד בקצה השכונה שנשאר רעב בלילה, בשמיים אני אענש עליו. אין לי כוח למשחק, אין לי כוח לתביעות האלה בשמיים. תשאירי אותי ככה. חילקו כלי עבודה, נתנו לי כסף שאני עשיתי איתו משהו. לא עשיתי? עונש. אז אני לא רוצה. אני מת אפשר ככה. לא נותנים לך סתם. אז אתה יותר חייב מאחר. אז זה אמת. אז מי שיש בו מידת אמת בוערת בו, אז הוא מבין. נתנו לי זה, אני צריך להתעסק עם זה בזה. נתנו לך כושר כזה, תתעסק בזה. נתנו לך, לא סתם נתנו חילקו מתנות מהשמיים.